ערב טוב לכם מקרקוב. חלום היה לה לביתר ירושלים לנסות ולהגיע גם השנה לליגת האלופות. אבל בהינף של פתק אחד בהגרלה, בניון, פתק שכתוב עליו ברצלונה, החלום הזה קיבל מכה קשה מאוד. ביתר ירושלים יודעת שיהיה קשה מאוד, כמעט בלתי אפשרי, להגיע לליגת האלופות השנה. במקום זה, יש לביתר ירושלים חלום חדש, להגיע לברצלונה. לשם כך ביתר ירושלים צריכה להוציא תוצאה טובה הערב כאן בקרקוב, בגומלין נגד ויסלה קרקוב, להזכירכם 2-1 במשחק הראשון בטדי. ערב טוב. מסוכן, אבל סגירה כפולה, ובסופו של דבר גם בוטנג מגיע מאחור כדי לחלץ הכדור. שוב טעות של בוטנג, ועכשיו הוא טועה שוב כאשר הוא מרים את הרגל גבוה מדי וגורם לכדור חופשי לזכות הקבוצה הפולנית. באמצע הרחבה, בטווח של 20-22 מטר, בהחלט מצב מאוד מאוד מסוכן. צריכים לזכור שהפולנים פה הרטיבו בצורה רצינית מאוד את המגרש. גם את גיורא שפיגל, ראית? גם את גיורא שפיגל אפילו. אני חושב שבעיטות כאלה עכשיו על הדשא, שהכדור מקבל תאוצה, הן יכולות להיות מאוד מאוד מסוכנות, וכדאי להיות ערניים ואולי לעשות חומה יותר רצינית, כי זה באמת מצב נהדר. אל טורו עושה את ההכנות לבעוט. כאשר קיבל את האזרחות, האוהדים הדביקו לו שם קנטורסקי. מאורו קנטורו השם. שרון על הדקה התשיעית, קאלה דרוך בשער, החומה של ביתר ירושלים מוכנה גם היא. מאורו קנטורו עם הכדור, עובר וכובש! אמנם לא כדור שטוח כמו שהזהרת, אבל בהחלט כדור מדויק, והנה השער של ויסלה שמעלה אותה ל-1-0, ואחרי 9 דקות של משחק, כרגע, נכון לרגע זה, זוהי ויסלה קרקוב שנוסעת לקאמפ נו, אבל ישנו 81 דקות. תסתכל, זה טעות נוראית של קאלה בפינה שלו, שהוא צריך לקחת את הכדור הזה. הוא עשה תנועה, כאילו אתה רואה, הוא עושה תנועה לצד שני, ואז זה כבר מאוחר, במקום תעמוד בשער, חכה לביתה. תראה, הוא עושה תנועה הפוכה. איזה דבר זה, איזה מין טעות זאת. לא יכול להיות מצב כזה ששוער מקבל את הכדור, וזה לא ביתה חזקה, תגיד ביתה חזקה, ביתה רגילה שהוא צריך להגיב לכדור הזה, הוא היה חייב לקחת את הכדור הזה. תראו את הנעת הכדור, ברוז'ק השני הולך עכשיו לצד של וובוז'ינסקי, ווובוז'ינסקי, עדיפה של קאלה. האם יש כאן פנדל? יש פנדל! יש פנדל! השחקנים של ביתר ירושלים מתווכחים, אבל השופט מפורטוגל כבר עומד על נקודת ה-11, ואנחנו נראה את ההילוך החוזר. הנה העדיפה של קאלה. לא יודע, לא בטוח, אתה יודע מה, לא, הוא הלך לכדור. הוא הלך לכדור, הוא לא ראה אותו בכלל. אני חושב שפה השופט מאוד מאוד החמיר עם ביתר ירושלים. זה לפי דעתי החלטה מאוד מאוד לא גבולית, אלא שגויה לדעתי של השופט. אבל ההחלטה הזאת מביאה את ויסלה קרקוב במרחק של 11 מטרים מ-2-0. האם זה הרגע של קאלה? האם זה הרגע שבו נסלח לו? לא. השער הוא של קלבר, ואנחנו ב-2-0 לויסלה קרקוב כבר בדקה ה-25. מה אני אגיד לך? גם העדיפה הזאת, שים לב, הוא עדף את הכדור ממש לשחקן פולני בתוך רחבת ה-16. גם פה עדיפה מאוד מאוד גרועה מאוד של קאלה. אני לא רוצה להפיל עליו את האשמה גם של השער הזה, אבל יש לו גם חלק פה בשער הזה. קלבר הוא הפנדליסט הקבוע של ויסלה קרקוב. כל 4 הפנדלים שלו בליגה בעונה שעברה היו בפנים, גם זה נגד ביתר ירושלים. אותם עומדים במקום, לא שומרים קרוב ליריב, תסתכל. אין כאן נבדל, אין כאן נבדל, אין כאן נבדל, ויש כאן שער שלישי. 3-0 לויסלה קרקוב. פאבל ברוז'ק עם השער, והחבר'ה האלה ביציע שמאחורי קאלה
שמזכים את קאלה בהרבה שריקות בוז על כל פעם שהוא נוגע בכדור. חוגגים עכשיו עם השער השלישי, והפעם אין מה לעשות, קאלה לא אשם. בסדר, הוא לא אשם. יש שחקנים אחרים שאשמים. תראה, איפה השמירה עליו, איפה השמירה, איך אפשר לתת לו, איפה בן יוסף, זה השחקן שלך, אתה צריך להיות על ידו. איך אתה יכול לאפשר לשחקן שאתה צריך לשמור עליו, איפה בן יוסף ואיפה הוא, תסתכל. איפה אלברז, אין סגירה, אין כלום. אפילו באימון יותר קשה להבקיע שער מהשערים היום שהם מבקיעים. מזה רמי יהיה קשה מאוד לחזור. תשמע, אני אופטימי בדרך כלל, אבל עם כמות כזאת של שערים ב-36 דקות זה קשה. עכשיו בית"ר ירושלים צריכה 2. ועידן טל ליד הכדור החופשי, הקפצה של עידן טל לעבר הראש של אבראו. נתן לו כדור גדול, אתה יודע, פעולה מצוינת, כדור מדוד, עידן טל נתן לו לראש, אתה יודע, הנגיחה לא הייתה מספיק חזקה, אבל תראה איזה כדור יפה, התרוממות שלו מצוינת. ופה עוד פעם הוכחה על המשחק הראש הנפלא של אברר. לוקח את הפינה הרחוקה, וחוטף את הרביעי. קאלה עומד על קו השער, כל ההגנה של בית"ר ירושלים עומדת, וויסלה קרקוב עושה כל מה שהיא רוצה. ואם היינו קצת אופטימיים עם כמה מהלכים טובים, עם הכניסה של פרננדס, בא ג'וניור דיאס, כובש את השער שלו, ואנחנו ב-4-0, ותסלחו לי שאני אומר את זה, אבל רוחה של בודה גלינט הנורווגית מתחילה לנשב כאן בקרקוב. שלא לדבר על ה-6-0 בבנפיקה, שתי התבוסות הגדולות של בית"ר ירושלים. בנאדו, כמה זמן לוקח לו להרים את הרגל, להפריע לו, תסתכל את בנאדו, תראה איך הוא מקדים את בנאדו, שם את הרגל, מבקיע שער קל, אפילו הבלמים שלהם מבקיעים לנו שערים. דיאס ישב על הספסל בטדי, הוא פותח כאן היום הבכורה האירופית שלו, ותראו שום שינוי. יואב זיו בא לקבל את הכדור, יש 5 שחקנים של בית"ר מחכים בתוך הרחבה. לא? וגם זה לא נכנס. מ5 מטר ברק יצחקי, ואבראו ראשון שניגש אליו כדי לעודד אותו. כשלא הולך אז לא הולך. איזה הזדמנות. זה דבר כזה, גם אם אני מעמיד אותו שם עוד שנה שלמה, הוא לא יכול להחמיץ מהמצב הזה. זו החמצה, תסתכל, תראה את המצב. הוא מקבל כדור טועה, תסתכל, תראה, גלגל פס על הארץ, מה זה הדבר הזה? תראה, בואו מעודד אותו. אריק בנאדו. הנה. כן. יופי קאלה, אבל בכל זאת זה נכנס. והכובש הוא ניג'ילן. 5-0 ויסלה קרקוב. עכשיו אתה מבין למה הקהל הזה לא מתפרע? על מי? זה כמו, אתה מבין, לתקוע עוד מסמר בארון של מכבי, של בית"ר. זה הופך לאחד התבוסות אולי הקשות ביותר של קבוצות ישראליות במשחקים באירופה, אתה יודע. זה יותר גרוע מבושה וחרפה, תאמין לי. 6-0 בית"ר ירושלים בבנפיקה, אם אני לא טועה זוהי התבוסה הגבוהה ביותר, ובית"ר רחוקה רק שער אחד מזה.
והנה זה נגמר. אין מה להוסיף יותר. 0 בית"ר ירושלים, 5 ויסלה קרקוב. אנחנו עוד מעט יורדים למטה בניסיון לצוד אולי כמה תגובות מהספסל המאוד מאוד שפוף של בית"ר ירושלים, ואנחנו ננסה לעשות את זה אחרי הפרסומות.